שלום לכולם, בסרטון הבא נעביר לכם הסבר קצר על מכסחת ניתנת מקצועית של סטיל. הדגם נקרא RMA448TC, מכסחת מקצועית שיודעת לעבוד על סוללות מדגם AP מהסדרה המקצועית. כאשר עובדים על טעינה אחת, יודעת לכסח עד גודל של 450 מטר מרובע. המכסחת בנויה מגוף פולימר, גוף קשיח מאוד, הרבה יותר קל ממתכת, מה שהופך את המכסחת לקלה יותר. למכסחת יש ידית אחת, מה שמאפשר לנו גישה הרבה יותר נוחה לסל, לריקון שלו ולתפעול שלו. מתבצע בצורה הזו, משיכה כלפי מעלה של ידית האפורה, ריקון של הסל וחזרה למצב הקיים בצורה הזו. ההפעלה שלה, מכסחת כמובן עם נסיעה עצמית, מתבצעת בצורה הבאה, לחיצה על הכפתור הכתום, הרמת הגלגלים וכיוונון גובה הכיסוח מתבצע בצורה מאוד פשוטה, לחיצה על הכפתור הכתום כאן, משיכה, הורדה והרמה, מתבצעת נעילה על כיוון הגובה הרצוי, כאשר יש כאן סימון של שישה גבהים שונים עם חץ שבערך מראה לכם בדיוק באיזה גובה הכיסוח מתבצע. בקשר לידית, יש אופציה לכוון את הידית בהתאם לגובה המפעיל, לחיצה על הכפתור האפור כאן והורדה והעלאה של הידית עם נעילה. ההכסנה של המכסחת הזאת, יתרון מאוד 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 גדול שלה, כאשר מוציאים את הסל אפשר לקפל את הידית בצורה הבאה, וההכסנה שלה הופכת להיות מאוד מאוד נוחה, והשינוע של המכסחת והמסע שלו על רכבים גם הופך להיות מאוד מאוד נוח. הרמה שלה מתבצעת בצורה הזו, יש ידית כאן וידית כאן, ניתן להרים אותה מאוד מאוד בקלות. היכרות קצרה עם בית הסוללה של המכסחת, מתבצע בצורה הזו. יש מקום לסוללה אחת שבעצם מפעילה את הכלי, וסוללה נוספת שהיא מיועדת רק להכסנה. ברגע שיוצאים לשטח ורוצים לבצע כיסוח של שטח גדול יותר ממה שטעינה אחת מסוגלת לבצע, אפשר לאחסן סוללה נוספת ולצאת איתה לשטח, להחליף ביניהם כאשר הראשונה נגמרת. מפתח הבטיחות האדום, כאשר נשלוף אותו מהכלי, הכלי לא יעבוד גם אם הסוללה בפנים ומנסים להפעיל אותו, מה שבעצם נותן לנו אופציה של בטיחות ואחסון. כאשר הוא יהיה בפנים, המכסחת תעבוד. מצב אקו-ספיד, כאשר הוא על אפס, המכסחת תעבוד על הכוח הגבוה ביותר שלה באופן רציף כל הזמן. כאשר הכפתור לחוץ למצב הזה, המכסחת תדע בעצם לזהות את ההתנגדות של הסכין עם הדשא, וכאשר לא צריך, היא לא תפעיל את מרב העוצמה, מה שבעצם יגרום לה לחסוך בסוללה ואנרגיה ולתת לנו זמן עבודה ארוך יותר. מידע נוסף תוכלו למצוא בערוץ יוטיוב שלנו או באתר אינטרנט שלנו תחת השם שין ונציה, היבואן הרשמי והבלעדי של סטיל בישראל. אנחנו מייבאים מגוון מכסחות ניתנות, נשמח גם לייעץ לכם ולהתאים לכם את המכסחת הנכונה. תודה רבה.